המבוררים והאמיתיים שלי. אוקיי. מצד שני, המפגשים בשבת, נגיד, יש לי מניע אידיאולוגי. אמיתי? כן, במקום מסוים. אוקיי. זה נמצא במקום מסוים. אוקיי, אז מה השאלה? השאלה איך אני מפרק את זה. אוקיי, אז בוא תשאל את זה עוד פעם. אז בוא תחזור על השאלה עוד פעם. הנאמנות שלי לברר את האמת שלי, לעומת הנאמנות שלי... ולהיצמד לאמת הישנה שלי. כן. חיים לא משלמים, מה לעשות? תראה, מה שאתה שואל, מה הוא שואל? הוא אומר, אנחנו עושים נגיד מפגש בשבת. והוא לא יכול להגיע, לא שהוא לא יכול, הוא יש לו מחשבה שמפריע לו להגיע בגלל נגיד הקטע של השמירת שבת. עכשיו הקטע, עכשיו מה שאתה אומר, זה לא רק אצלך, זה נגיד גם אצלו. אחת הסיבות שהוא קשה לו פה להשתתף במפגשים, זה בגלל הנאמנות שלו ללימודים הקודמים שהוא למד, לדעות, לפילוסופיות אחרות. עכשיו זה לא רק אצלו, זה אצל כל אחד, כל פעם שמישהו קשה לו לשמוע מה אני אומר, לא בגלל שזה לא האמת. בגלל שהוא אומר, רגע, אבל אני חושב אחרת. נכון? זה אצל כולם אותו דבר. זה לא אישית לגביך, זה כולם באותו ביזנס, רק כל אחד זה בצורה אחרת מגיע. נכון, אבל אצלי זה בצורה חריפה. אתה בטוח שזה יותר חריפה? כן. למה? כי אתה קשור לאלוהים והוא לא קשור לאלוהים, וכל אחד יש את האלוהים שלו. הוא האלוהים שלו זה נגיד הכסף. וברגע אור שהוא שמע כסף, עכשיו כסף. הסתכלתי לשם, אבל הוא שמע אלוהים שלו הכסף, קפץ. מה אכפת לך? בכל מקרה, תקשיב, כל אחד יש לו את האלוהים שלו, ופה אין אלוהים. אם יש אלוהים זה אתה. בסדר? אתה אלוהים של הכל. אז פתאום אומרים לך, אין אלוהים, אתה נלחץ. כאילו זה לא אישית, זה לא, אני אסביר לך מה לעשות, אבל אתה אמרת שלך יותר קשה. זה לא אמת שלך יותר קשה. אתה יכול להגיד שאתה חושב שלך יותר קשה, אבל אתה יותר קשה, מי החליט? עכשיו, מה טוב בסיטואציה? קודם כל, מה רע בסיטואציה? מה שרע בסיטואציה, שאתה במצב של קונפליקט. אתה במצב של קונפליקט, ואתה מבולבל, ואתה לא יודע מה לעשות, וזה מה שרע. אבל מה טוב? שאתה במצב של קונפליקט, כי ככה אתה צריך אחת ולתמיד להחליט מה האמת. וכמו משל למה הדבר דומה, לאחד שנסע לטיול, נכון? והוא בסוף לא ידע אם הוא רוצה לנסוע ימינה או שמאלה, ואז הוא עצר באמצע הכביש, לא הייתה תנועה. היה לילה, לא הייתה תנועה, עצר באמצע הכביש, התחיל להתקשר, לקבל המלצות, סיפורים. אבל אז הוא ראה מאחורה שיש, מתחילים לצפור לו. אתה מבין? אז הוא אמר, צריך להחליט, זהו, ימינה או שמאלה. אתה מבין את זה? אתה נמשל? כן, כן. מה אתה מבין? אני מבין שהאדם לפעמים בחיים שלו מגיע לצומת דרכים, שצריך להחליט לכאן או לכאן. עלינו אותו או לצרינו? או. זה גם מנסים לה. אם אנחנו התחתן עם זאת... נכון, בסוף צריך להחליט. אבל פה הוא לא... נכון. עכשיו, מה שקורה אצלך זה שהלימוד שלך, כשאתה לומד את מה שאני מסביר פה, הוא... גם מחלחל לתוכך, מצד אחד, אבל מצד שני הוא גם נמצא מחוצה אליך. כי אתה אומר, כי החיים שלך הם עדיין בקונפליקט עם מה שאתה מבין. אתה כאילו לא חווה את מה שאתה מבין. כי אם אתה נגיד... מה עושים? כן, כן. ולפעמים יש התנגשות. כי הנה פה, עכשיו צריך להחליט, רגע, זה באמת ככה או שזה רק בספר ככה? וכל בן אדם קורא בספר משהו, וזה נשאר בספר, ואז יום אחד הוא מגיע למציאות. עכשיו אומרים לו, אוקיי, אבל קראת בספר, לא? עכשיו הוא צריך להחליט, רגע, זה תיאוריה או שזה באמת ככה? אם זה תיאוריה, זה נשאר בספר. הוא אומר, לא, בא, אי אפשר. אבל אם זה אמת, אז זה אמת עד הסוף. זה לא אמת חצי-חצי. עכשיו, כדי להציל אותך, למרות שזה לא יעזור כל כך מה שאני אגיד עכשיו, כי אני עכשיו הכנס אותך לקונפליקט עוד יותר גדול, נכון? עכשיו אני אגיד משהו שהוא גם אמור לעזור לך, למרות שהוא לא יעזור לך הרבה, אבל הוא גם יעזור לך. האמת היא
שאתה גם, אם אתה נגיד נמצא בצומת דרכים ואתה ימין או שמאלה, אם היית באמת מחובר לאמת, גם לא היית בקונפליקט. זאת אומרת, היית יכול להגיד, אני רוצה ימין, אני רוצה שמאלה, שניהם טובים באותו מידה, ויכולת להגיד, גם אם אני נשאר בצומת ודורסים אותי, זה גם טוב באותו מידה. זה כמו סתם שאני חושב, נגיד בן אדם מתחיל לעבור את הכביש, הוא פתאום אומר, רגע, אולי אני רוצה לעבור את הכביש או לא רוצה לעבור את הכביש. אז אם אין רכבים בכביש, אז הוא יכול לעצור, נגיד ביום כיפור, הוא מתחיל לעבור את המדרכה, אומר, רגע, אני ללכת או לא ללכת, אבל פתאום הוא רואה רכב מתקרב, אתה צריך להחליט, אתה עובר לצד הזה או לצד הזה, אם לא אתה מת. עכשיו, זה כאילו החוויה שלך, אתה מחליט, ימינה או שמאלה. אבל אם היית מבין את האמת עד הסוף, היית מבין שזה גם טוב ימינה, גם טוב שמאלה וגם טוב נשאר בכביש ולהידרס, הכל טוב אותו מידה. זאת אומרת, במצב שלך, אם היית יותר מחובר לאמת האמיתית, כי אם הייתי מלמד אותך אמת שקרית, אז האמת שלי לא הייתה מכילה את שאר הדברים. אבל באמת שלי, אתה יכול להיות דתי, יכול להיות חילוני, יכול מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה זה מקובל. זה באמת האמיתית. עכשיו, אתה שלא מבין מה האמת האמיתית, אתה חווה שהאמת שלי סותרת את הדת לצורך העניין. שזה נכון. האמת שאני מלמד היא סותרת את הדת, אבל היא לא סותרת רק את הדת, היא סותרת גם את מה שאני מלמד. האמת האמיתית, תני למקום. האמת האמיתית סותרת לא רק את הדת, כאילו אם מה שאני מלמד סותר את הדת, אז זה גם סותר את מה שאני מלמד, כי גם מה שאני מלמד זה צמצום. קודם כל זה צמצום, מה שאני מלמד זה צמצום, וגם פה זה צמצום. אז מה? אז איפה... מה שזה אומר לגביך בשורה התחתונה, שזה לא משנה מה אתה עושה, משנה כמה אתה מבין, מה שאתה צריך לעשות, אתה נמצא בקונפליקט, פשוט צריך ללמוד להתבונן יותר, עד שתבין... עד שתראה את הדברים כפי מה שהם. ואם אתה תראה את הדברים כפי מה שהם, אתה תראה שמבחינה... מוחלטת, זה לא משנה שום דבר, אתה יכול לבוא לפה, יכול לבוא לשם, יכול להיות דתי, חילוני, סיני, להתנצר, להתגרש, מה שאתה רוצה. מבחינה יחסית, עכשיו אתה יכול לבחור איפה אתה רוצה להיות פה, רוצה להיות פה, זה יש מגרש משחקים, אתה יכול להגיד איפה בא לי לשחק, פה, מה שאתה רוצה. עכשיו עוד פעם, אם לא הייתי אומר לך את זה, אז היית יותר בקונפליקט. אמרתי לך את זה כדי שתבין שבאבסולוטי זה באמת לא משנה בכלל אם אתה פה או שם. אבל אף על פי כן, מהצד שאתה בקונפליקט, אתה פשוט צריך להגיד מה האמת, תכלס. תראה, יכול להיות שזה מוביל אותך לעוד מקום. לאיפה זה מוביל אותך? שאם נגיד אנחנו עושים מפגש בשבת, אתה רוצה לבוא לדוגמה. אז עכשיו... זה גורם לך שאתה צריך לשאול מה האמת ברצינות כאילו לגבי השבת. מה האמת? זה לא כאילו עד היום, טוב, מה האמת? יש, אין, תבין? אבל עכשיו אתה, הנה, תכלס, מה האמת? תחליט בסוף, אפשר או אי אפשר? מה אתה מבין? אני מבין כמה דברים, כמה דברים. תגיד כמה דברים. דבר אחד ש... מה שאני לומד, לעומת מה שאני התרגלתי לחיות בו, יש פה לא רק קונפליקט ברמה מחשבתית, אלא גם ברמה מעשית. בחינה של זה בפועל. כן, למרות שהקונפליקט הוא רק בגלל שאתה נצמד לאמת יחסית. זאת אומרת, אתה מבין אותי בצורה יחסית, ואז זה יוצר קונפליקט בין ההבנה שלי לבין הפעולה. אבל אם היית במוחלט, לא היה שום קונפליקט. אין קונפליקט בין שום דבר לשום דבר, ואם יש, אז בכל הדברים יש קונפליקט באותו מידה. אני הרבה פעמים, אני אוסיף עוד משהו, נגיד הרבה פעמים שאני אומר על מישהו שהוא נוחל, אז הוא קופץ, גם הוא לפעמים קופץ, ואומר לי, רגע, אבל גם אתה כזה. אז אני אומר, נכון, אז גם אני נוחל. מה זאת אומרת? מה הכוונה? הכוונה היא שאיך שהוא מבין אותי, גם אני חושב שאליעד נוכל. לפי מה שהוא מבין אותי. כאילו כל אחד יש לו בראש משהו שהוא מבין. אז כשאני אומר לו אליעד נוכל, זה לא, כשאני אומר לך אין בעיה, גם אני נוכל, זה לא רק בשביל ההומור. זה אומר לך, תקשיב, נכון, מה שאתה מבין אותי, זה נוכל. כי אתה תופס צורה של הדבר, אתה לא תופס את השורש של הדבר.
כאילו, אתה הבנת את זה? מה אמרתי עכשיו? כשאני אומר לך על איקס שהוא נוחל, אתה אומר לי, רגע, אבל גם אתה, עכשיו קודם כל זה לא נכון לדם אתה הזה, אבל גם אם הוא, אבל אם איך, אז אני אומר לך, אז גם אני נוחל. כי מה שאני חושב, שהצורה שאתה מבין אותי, אני פחות נוחל מאחרים. אבל הצורה שאתה מבין אותי זה עדיין נוחלות. אז או שאף אחד לא נוחל, או שכולם נוחלים. כאילו, אם המוחלט, אז כל יחסי הוא לא אמת. ואם המוחלט אומר שכל, אז או שכל יחסי הוא לא אמת, או שכל יחסי הוא אמת. תבין, עכשיו, ברגע שאני תוקף מישהו באיזה פעולה, אני אומר לך הוא נוחל, אז אתה אומר לי, רגע, אבל גם אצלך יש את אותו שורש של אותו פעולה. מכן נכון, אז גם אני נוחל. וזה לא מפחיד אותי, כי אני אשמח שיום אחד תבין מה באמת התכוון המשורר. כי אני לא מנסה להגן על הצורה שבה אתה מבין אותי. תמשיך, רוגע, מה עוד אתה מבין? עוד אני מבין ש... מנקודת מבט של האמת, את מצד עצמה, כאילו, אומך אובייקטיבית, אז אם הייתי שמה, אם הייתי מבין את האמת באמת, אז לא היה מבין את זה. אתה חצי אמת. זה גם לא היה משנה וזה גם היה משנה תמיד. כי מבחינה אבסולוטית, כל מה שאתה עושה זה טוב וכל מה שאתה עושה זה רע. זה לא שאם היית מחובר לאמת האמיתית, היית שלם גם פה וגם פה. היית חסר גם פה וגם פה, וגם שלם גם פה וגם פה, גם וגם שניהם. היה לי את הלבטים האלה. לא, היה לך, את הלבטים. גם היה. לא משנה, באמת אבסולוטית, היית שלם גם מה שאני אומר, עכשיו זה לא נכון. טוב, מה עוד אתה מבין לגביך פרקטית? פרקטית אני צריך להתבונן בזה. להבין מה האמת שלי בזה. לעשות להבין. ניסוח מעניין, מה האמת שלי? לא מה אני חושב שהאמת, מה האמת שלי? האמת שלי, האמת שלו, האמת שלהם, האמת שלי אתמול, האמת שלי מחר. אני ציפיתי שתגיד, אתה צריך לחפש מה האמת, אבל אמרת לא, לחפש מה האמת שלי. כי הקונפליקט פה זה... מה האמת שאני קיבלתי לא, מה אמרו לי שהאמת? מה זה מה האמת שקיבלתי? איזה אמת אמרו לי? לא מה האמת שאמרו לי, לא משהו שאני בודק אותו, חוקר אותו. נכון. מבין אותו. משהו כזה. אז זה יותר ביחס אליי, לא ביחס. בכל מקרה, כל מה שזה קורה ברגע שיש לך קונפליקט, זה מעלה את הרף. עכשיו אתה צריך עוד יותר להזיע, או כדי לעשות שלום, או כדי לנקוט צד. כי אם לא, אתה נקרא בין שני הצדדים. ואז אני, כשהתחלתי לחשוב על זה קצת, שהצעה שאני מרמה את עצמי לא דתי, מעגל פינות, זה נגיד כיוון אחד שעולה לי, או המחשבות שלי. או שאתה מרמה את עצמך בתור מישהו שלא מרמה פה לפעמים. כאילו פינות, אבל אני לא רוצה את זה. או שאתה מרמה את עצמך פה לצורך העניין. נכון. או שאתה מרמה את עצמך בשניהם, או שאתה פה לא מרמה את עצמך. זה גם אופציות. אופציה אחת, שאתה מרמה את עצמך בתור דתי, אני לא דתי. אופציה שנייה, שאתה מראית על צלחה בתור מישהו שלומד או מישהו שהוא לא דתי. אופציה שלישית, שאתה בכל מקרה מרמה את עצמך. אופציה רביעית, שאתה אף פעם לא מרמה את עצמך. אופציה חמישית. מה שאתה רוצה? תשלב, יש לך את הארבע, אתה תרכיב ביניהם עוד תרכובות. אבל מה האמת באמת? טוב, ומה האמת? אחר צריך לחפש. מה האמת? זה שיש לך קונפליקט, תיקח את זה כמשהו חיובי, כי זה דוחף אותך לברר יותר טוב. אחת ולתמיד להבין את העניין. הנושא הזה, הבנת אותו? מובן? מישהו רוצה להוסיף על הנושא? אתה לא רוצה להוסיף? ואם הוא לא יודע על מה לעזור בינתיים, אז הוא סובל. אז הוא סובל. מה הוא עושה? סובל. סובל בשקט? לא, סובל ברעש, הולך ליער, צועק אני סובל. צועק אני סובל. כן, אם הוא יסבול בשקט זה לא טוב, הוא ירדם בסבל. הוא צריך לצעוק ברעש ולהתחיל, להתחיל, אתה יודע, לברר את הנושא. אני לא יודע, זה גם האמת, אם עכשיו האמת היא שאני לא יודע, זאת האמת עכשיו. זאת האמת עכשיו, אם אני לא יודע. כן, אבל אם הוא היה שלם עם זה שהוא לא יודע, גם לא הייתה בעיה.
אבל הוא יודע קצת כזה, יודע קצת הפוך, וקצת לא יודע מה הוא יודע.